אותה השאיפה לתיקון ולשלימות, היא גם רוצה שכל המעשים שלנו יהיו הטובים ביותר. באמת יש שלומדים הלכה, אז רואים רק מה אסור, מחפשים את כל האיסורים, אבל ההלכה היא הרבה הרבה יותר רחבה ועמוקה. היא בעצם נותנת את הדרך, איך להגשים את כל הרעיונות בצורה המיטבית. זה בעצם הרעיון. אם נניח שבת. אז איך עושים את הקידוש הכי טוב? היין, מה היין הטוב? כמה יש לשתות? איך לחלק לכולם? כל אלו שדרך אגב המסורת היא תמיד בסופו של דבר משתדלת להגשים את ההלכה. אבל, וחלק באמת חלק מההלכות, המסורת גם החלקית שמרה עליהם היטב. וגם אז אם לומדים קצת משביחים את זה יותר, מדייקים יותר. וכך גם כשנזהרים ממלאכה בשבת. אז ככה שביתה הופכת להיות עמוקה. האדם באמת מתרחק מכל העבודות השונות, וזוכה לגלות את הנשמה, להעצים אותה. אז כל ההלכות נועדו להגיד, גם זה משהו שהוא יותר מדי טיפול, יותר מדי עיסוק, יותר מדי או מלאכה או קרוב למלאכה, ואז זה סייג מדברי חכמים. וזה כל הרעיון של ההלכה, לראות איך את כל הרעיונות הגדולים מגשימים בפועל, לא רק שומרים עליו כרעיון מופשט, ואז החיים הופכים להיות הרבה יותר שלמים ומועצמים, וככה אנחנו יכולים גם להגשים את החזון שלנו, להביא ברכה לכל העולם. כי לשמוע על המסורת זה אומר, בסדר, אז אנחנו לא מתים, לא נעלמים מן העולם, אבל גם לא נותנים את הבשורה שלנו בצורה הגדולה. יכולה להיות הרגשה כזו, כאשר לא מדגישים את הרעיון הכללי. ואז שוקעים בתוך פרטים שנראים קטנוניים. אבל ככל שמדגישים את הרעיון הגדול, כך רואים את כל הפרטים בהערה גדולה. כמו נניח, תן דוגמה, רוצים להכין סעודה. אז באמת יש דברים לא כל כך חשובים, יקחו עגבניות כאלה או כאלה, אבל באופן כללי, איך עורכים את זה, ושיש מנה ראשונה, ויש מנה שנייה, מנה שלישית, והכלים, והמפה, אלו דברים חשובים, אם רוצים שהסעודה תהיה טובה. אחר כך, אחרי שההלכה אמרה את הדברים הכלליים ונתנה את הכיוון, עוד אחר כך אדם יש לו מרחב גדול מאוד. מי שלא מבין את הרעיון הגדול, חושב שההלכה לא השאירה מרחב. לא, היא נתנה את הכיוונים הכלליים, ולאחר מכן אדם יכול לבוא לידי ביטוי בצורה מאוד משמעותית. אבל כשלא רואים את הרעיון הגדול, נראה כל הזמן שזה רק פרטים. ודרך אגב, זה גם עוזר לזכור, אם לא זוכרים את הרעיון הגדול, אז כל הפרטים נהיים מובנים. כמו נניח שזוכרים את לוח הכפל. אם מבינים את הרעיון, אז אפשר אחר כך להמשיך אותו. אולי אני אגיד דבר אחד, היה לי חשוב שהלומדים יבינו גם את מה שעומד מאחורי הפסיקה. כלומר, לא רק להגיד זה מותר וזה אסור ולהגיד משהו כללי, אלא אני מאמין שהלומדים חכמים. יש ביניהם רופאים, יש ביניהם מהנדסים, ויש לא משנה, יהודים חכמים. וצריכים לשתף אותם בכל הדברים. צריך מצד אחד להסביר את זה טוב, אבל מצד שני את כל הסברות היסודיות שיש בהלכה, להגיד להם ביושר. אני חושב שזה חשוב מאוד, כי כך נהיים תלמידי חכמים. מתחילים להבין ומבינים הרבה יותר טוב את כל דבר. לכבד את הלומד. תודה רבה. בבקשה.